נבחרת היועצים של אוטו, מומחים גם במכוניות משפחתיות. שברולט טראקס הגיע לישראל בשנת 2014 ומתחרה בקטגוריית רכבי הפנאי הקטנים. כמו כל המתחרים בסגמנט הזה, הוא מבוסס למעשה על מכונית סופר מיני, מכונית קטנה יחסית. במקרה הזה, שברולט סוניק. זה רכב פנאי קטן, אבל הוא נראה ומרגיש גדול ביחס לקטגוריה. ולמרות שהוא, כמו שאר בני מינו, לא אמור לנסוע מטר אחד בשטח, הוא נראה קשוח ותכליתי יחסית למקובל בקטגוריה. תא הנוסעים מרווח למדי, המרווח מלפנים טוב וגם מאחור. גם תא המטען מציע נפח מכובד. בטור השלילי מופיעים מושבים לא נוחים וחומרים מאוד פשוטים בתא הנוסעים. אנחנו יודעים שהטראקס הוא לא באמת מכונית שטח, הוא כאילו שטח. וקצת נמאס לנו מכוניות שהן כאילו. אז בכל זאת לקחנו אותו לשטח, אבל זה גם לא באמת שטח, זה כאילו שטח. אז הכל פה אמור להסתדר טוב ביחד. כמו שאר בני מינו, השברולט לא יכול להתחרות במה שיש למשפחתית מודרנית להציע. הוא פחות איכותי, פחות שלם, פחות נוח מכל משפחתית מודרנית בשוק. אין ספק שבמכוניות האלה משלמים מחיר אמיתי על פוזת הכאילו שטח הזה. השברולט טראקס מגיע לישראל עם שני מנועים. יש מנוע 1400 טורבו ומנוע 1800 אטמוספרי. ה-1400 טורבו הוא המנוע העדיף בהיצע, הוא חסכוני יותר, הוא נעים יותר, הוא מודרני יותר. אבל הוא גם יקר יותר. ככה זה. שברולט טראקס, כמו כל הסגמנט הזה, מציע בעיקר מראה וקצת פחות תוכן. לזכותו יאמר שהמראה שלו הוא מסיבי ומסוכס יותר משאר המתחרות המצועצעות בקטגוריה. רוצים לדעת יותר על השברולט טראקס? כנסו לדף הדגם שלו באתר אוטו.